נכון? אז מי באמת מחליט מה יהיה? הסיבה הראשונה. כל השאר זה רק כאילו מחליטים. אם אני אגיד ראשונה, יש גם אחרונה. אז גם לא מקובל. יש אחרונה, נכון? לא, לא מקובל. אני אתן לך דוגמה. אתן לך דוגמה. יש פה שולחן. אני אגיד לך מה שכן מקובל עליי, וזה כאילו מאזן את המאזניים, יש מה שנקרא קדום. ולקדום אין צורך בהגדרה. משהו מאוד חדום. בסדר, לא משנה. אני מדבר מהיבט הבחירה. אני רוצה לדבר מהיבט הבחירה. אוקיי. בחירה זה רק שיש לך את סך כל היכולות וצך כל האפשרויות ואין אף אחד לפניך, אוקיי? רק הכוח הראשון יש לו את סך כל היכולות, זה יש לו. אני רוצה להביא, עכשיו, כשאת אוכלת, את לא חובה בחירה חופשית מלאה. לא. כי את לא באמת יכולה לבחור לא לאכול, כי יש לך צרכים, רצון. אני רוצה להביא אותך שתחווי שאת באמת בוחרת לאכול. אני אלוהים בוחרת להיות בתוך תודעה שנמצאת בתוך גוף שצריכה לאכול ובוחרת לאכול, אבל אני כאלוהים בוחרת את זה. אז זה משנה לך את החוויה של הנפרדות, של הצמצום. כי לאכול ולרצות לאכול זה גרוע מאוד, כי אתה צריך, אתה תלוי במשהו. אבל אם אתה חווה את זה שאתה כאלוהים בוחר את זה, אז זה משהו אחר. אז אתה מכיר שאפשר בעצם לשלוט על אירועים, על מצבים, זה הכוונה? לא שאפשר, את שולטת. נגלה לך סוד. את הולכת נגיד ברחוב, נופל עלייך עץ. או את מפחדת שיפול עלייך עץ. זאת אומרת, איך אני יכולה לשלוט בזה? אם רק הייתי יכולה לשלוט בזה, נכון? כן, כן, נגיד עכשיו בא מולך אריה. את אומרת, אני רוצה, אם הייתי יכולה לשלוט בזה, היה לי יותר טוב, נכון? נגלה לך סוד, את שולטת בזה. את עכשיו רוצה שהם יבואו. את עכשיו רוצה לפחד. את כאלוהים רוצה ש... אלוהים החליט לפצל את עצמו על התודעה שלך ולפצל את עצמו על התודעה שלהם ולעשות שהם ירדפו אחריך ושאת תפחדי. אבל זה את החלטת. את מחליטה את זה בכל רגע. אבל איך אדם רוצה לעצמו משהו רע בעצם? זאת אומרת שכל הדברים האלה... אני מסביר לך פעם. את כאלוהים. עוד פעם. את עכשיו נמצא בתוך... את עכשיו הולכת לישון, ישנה. בסדר? עכשיו, נגיד נרדמת, ישנה. בסדר? נגיד. עכשיו בחלום, את חולמת שמישהו בא להרביץ לך. נגיד. מי שלח אותה להרביץ לך? את, שחולמת, נכון? לא בטוחה. אז בסדר, באופן יחסי. התודעה, איפה האירוע הזה מתרחש? בתוך התודעה של מי שחולם את החלום, נכון? או גם במישהו ששוטף לחלום. מי שוטף לחלום. החלום הוא מורכב מכמה דברים. בפשיטות, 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 רגע, בפשיטות, בפשיטות. אני עכשיו עוצם את העיניים ודמיין פיל. הפיל הזה קם איכשהו? לא, בתוך המחשבה שלי הוא קם, נכון? אם אני רוצה, אני מוזיז את הפיל שמאלה, ימינה, נכון? אני או יש לו שוט עצמאית, לא, יש לו בחירה עצמאית, לא, אני מדמיין את הפיל, אני אומר לו זוז, זז, זוז, זז, נכון? עכשיו אם אני מדמיין את תום וג'רי, זאת אומרת, תום תרביץ לג'רי, ג'רי תרביץ לתום, שניים אלה הם בחירה, נכון? מה, הם דמויות, נכון? עכשיו, כשאת עוצמת את העיניים ונרדמת, אז את בטעות חושבת שאת זה הדמות שבתוך החלום. כאילו, אם עכשיו היית עוצמת, נגיד שעכשיו לדוגמה, נגיד עכשיו את חולמת, נגיד שעכשיו את... תזכרי בחלום שחלמת, ותזכרי שחלמת שאת רואה מישהו. כרגע כשאת חושבת על זה, את לא באמת חושבת שאת ראית את המישהו. זאת אומרת, חלמת שראיתי מישהו, אבל לא באמת את ראית אותו, כי זה לא היית את, נכון? אבל כשאת בתוך החלום, את חווה זאת אני רואה אותו. כן, אבל את לא חווה זה אני בחוץ, עכשיו מדמיין את שני אנשים מדברים, נכון? מה הבנת עד כאן? עד כאן מה הבנת? בלי קדימה. אז אנחנו נסביר עוד פעם, מישהו הבין? זה לא מורכב כל כך. מישהו הבין שיסביר. נסביר את זה, לפני שרצים קדימה. בוא נסביר את זה של החלום. תראי, זה לא חוכמה שהוא הבין, כי הוא שמע את זה יותר פעמים. זה הכל, אל תחשבי שהוא חכם בידם. למרות שגם שומעים את זה המון. למרות שגם. רגע, אז אתה רוצה להגיד בזה. אני רוצה להביא אותך למצב, ואני רק אסיים את זה, אני רוצה להביא אותך למצב שכמו שעכשיו את, אני אתן לך דוגמה, נגיד שעכשיו את נזכרת בחלום שלך ואת זוכר, ואת אומרת זה אני פגשתי מישהו, אבל את מבינה שזה לא את פגשת מישהו, זה את ששבת פה, עשית שתחשבי שזה את ושאת פוגשת את המישהו שם ושהוא אומר לך וזה וזה, נכון? וזה סיבה? זה עניין אחר, שנייה. אבל זה, רגע, שנייה, אני רוצה להביא אותך למצב שכשתסתכלי עליה, את לא תגידי זה אני וזה היא, תגידי זה אני, ועכשיו אני מפצל את עצמי לשני אלה, אז אני, את מבינה? באמת, בכלל... אז אתה מדבר ממש להתקרב לתורת הקוונטים. אני לא מכפת לי משום דבר.
את תבין את מה שאני אומר. מבחינתי הם מתקרבים אליי. מה זה משנה? זה הגדרות. אין לזה משמעות. אתה קטנטים של כוח גדול, שהוא נמצא בשני מקומות בו בזמן. זה דומה לזה. זה רעיון דומה. מה? זה רעיון דומה. מה שאמרת זה רעיון דומה. זה זה. למרות שהם דיברו על משהו אחר. הם דיברו על משהו אחר. הם אמרו שלפני שאתה רואה זה נמצא בשני מקומות, ואחר כך זה... אני אמרתי משהו אחר. אני אמר משהו אחר, שכרגע את בשני מקומות, כרגע. גם שתדעי לך שכרגע את גם אלוהים, וגם את מחליטה מה קורה, היה או ויהיה, ואת גם כרגע כאלוהים מחליטה לצמצם את עצמך לתוך תודעה. תסתכלי לדוגמה. נגיד שאלוהים... אני רוצה שאת תסתכלי על עצמך הזאת, כמו שאלוהים מסתכל עלייך. אם עכשיו היית אלוהים, הוא מסתכל עליך, מה היה אומר? זה אני עושה אותה שתוכל, נכון? אז אני רוצה שכשתגידי אני, את תתכווני, אני אלוהים, עושה שהיא תוכל. אז איפה הבחירה החופשית? רגע, הבנת? כן. אז תסבירי, לפני ה... כאילו למעשה אני מונעת על ידי אלוהים, כל פעולה שלי. לא, זה אין שעת האלוהים. שעת קובעת. אני לפני כן, זה עכשיו נושא שיחה אחר בכלל, זה לא... אני אומר שאלוהים... הוא זה שמלאים. אם היית אלוהים, תחשבי שאת אלוהים. תחשבי שאת אלוהים. אני אלוהים? תחשבי, לא. תחשבי שעכשיו את יוצאת מהגוף, נעלמת והופכת להיות אלוהים. בסדר? עד כאן הבנו? דמייני שאת נעלמת ואת הופכת להיות אלוהים. אוקיי. תחשבי שעכשיו אלוהים בא, מכניס אותך לתוכו. עכשיו דרכו את רואה את העולם. בסדר? תחשבי. עכשיו, כשאת רואה השמש, מה את אומרת? מי עושה את זה? אני, נכון? אבל לא רק את אומרת אני עושה את זה, את גם אומרת זה אני עכשיו יוצרת את השמש ומוזיזה אותה. כי השמש זה גם את, הרי מי עושה שיהיה שמש? זאת אומרת, הכל זה עשוי מאותו הוויה. יש הסכמה מסוימת, ביני לבינך בטוח שהכל זה אלוקות מבחינתי. בהבנה שלי, בדיוק ככה שיתפתי את אמא שלי בתקופה האחרונה, כי אני בקרבה לאלוהים שלא הייתה בעבר, עד שאתי הצקרה, כאילו. לא משנה, זה חוויות אישיות גם, כאילו. אלוהים שאני, הקשר שלי טוב, היא אישי. וכל חוויה שאני אומרת, חוויה אישית, קשה לבוא להגיד לבן אדם, יש אלוהים, כאילו, להוכיח לו. כי זה משהו שממש אישי. לא צריך להוכיח שיש אלוהים. לא צריך להוכיח. יודעים שיש אלוהים, כאילו. לא צריך, לא. חייתי יש בן אדם. אבל את מתייחסת אליו כרשות זרה. זאת אומרת, לאחרונה הכרתי את אלוהים, וזה מדברת על עצמך בכלל. אני רוצה להביא אותך למצב שכשתגיד לי אלוהים, תדברי על עצמך. אני אענה לך על מי אני מתכוונת. אני מתכוונת שזה נכון שיש שניים. ואני אסביר את הכוונה. יש... עוד פשוט. רגע, תן לי לסיים, סליחה ככה, שלחסי לבעלך. יש את העני הנמוך שלי, בהבנה שלי, ויש עצמי גבוה. ומי הראשון? יש פוטנציאל... מלוא פוטנציאל של הדס, מלוא פוטנציאל של הדס, מה יש מעליו? זה אלוהים, אני לא יודעת מה יש מעליו, מה אלוהים, לא נכנס לזה. זה הראשון, אני מדברת. דבר אלוהים. אבל לא פוטנציאל גם של כולם. זה אותו פוטנציאל. הראשון שלך הוא גם הראשון שלו, זה לא שיש שני ראשונים, יש ראשון אחד. כשאת מדברת על הראשון שלך, זה גם אותו ראשון שלו. כן. זה אותו אחד. בסדר, בסדר. אני רוצה... אם את... מדבר על החלק הנשגב. בדימוי, בדימוי, בדימוי. לפני בריאת עולם היה רק אלוהים, בדימוי, בסדר? של המטאפורה, היה רק אלוהים, בסדר? לפני הבריאה, ואז הוא פינה את עצמו לצדדים, אתה אמורה להבין בזה קצת, לפי המושגים, נכון? אבל קצה גדול, היה... פינה את עצמו, רב שני בנה, פינה את עצמו לצדדים, וצמצם, ועשה ישועות נפרדות, ואז עכשיו יש לנו, הוא האציל ממנו את הנשמה שלך, והנשמה נכנסה לתוך גוף, נכון? עכשיו, יש הרבה פרספקטיבות איך להסתכל על זה. את יכולה להגיד, אני רק הגוף, אני רק הנשמה, אני רק אלוהים. את יכולה להסתכל על הכל מהפרספקטיבה של אלוהים. נכון. כאילו, אני רוצה שכשאת רואה את עולם, אני רוצה שכשאת אוכלת, שאת תגיד, תחשבי, זה אני אוכלת. תגידי, זה אני אלוהים שעושה את הצמצום הזה שאוכל. שתסתכלי על עצמך בפרספקטיבה. אבל אני רוצה להגיד משהו שאפילו בהבנה שלי לגבי אלוקות. למה את אומרת אלוקות? ככה אני למדתי. את יודעת למה אומרים, אז אני אסביר לך, למה אומרים אלוקות? זה כאילו לכבד את אלוהים, אל תגיד אלוהים, תגיד אלוקים, נכון? נכון. אבל את מדברת על עצמך, את לא צריכה לכבד אותו, זה את, זה זכותך המלאה, זה את מדברת על עצמך. אוקיי, אני לא... לא, אתה כאילו כמו, צריך לכבד אותו, מי זה הוא? זה את. מה את כל כך ברגשי נחיתות, אני צריכה לכבד אותו, זה את. זה מישהו שיצר אותי. לא, זה את יצרת את עצמך. זה את יצרת את עצמך. אני אסביר לך, כשאת מדברת עליו שיצר אותך, זה בעצם את יצרת את עצמך. אבל זה את, זה את אבל, זה לא מישהו זר. זה כמו בחלום בשינה,
עכשיו תחשבי שאת חולמת חלום, את רואה מולך בתים וזה. הבתים האלה הם הישות של החושב. הוא חושב שהוא נפרד. זה כמו האצבע אומרת, הגוף יצר אותי. לא, את לא אצבע, אין לך בכלל ישות עצמאית, את בכלל הגוף. אני בבוקר שקמתי, הרגשתי לרגע שאני יוצר את עצמי. ברגע שאמרתי... אני כראשון יוצר את עצמי. כראשון. כן. כי הרגשתי, אני אוקיי, אני נניח, הרגשתי לסוג של רגע פתאום. ואז שאמרתי, אני הרגשתי שיצרתי את עצמי. אוקיי. כן, כן, שאתה חווה שאתה יוצר את חוות העני של עצמך. כן, וכל רגע ברגע, ואז אני מסתכל ומבין שכל רגע הוא בעצם יצירה. כל רגע הוא יצירה, וכל רגע, רגע זה המחצה גדול. ההתאבות. ההתאבות, אתה יודע, בכל הזה, בכל המילים האלה שאנחנו מדברים בהם, זה... מה זאת אומרת? שכל חוקי הטבע, כשאני אומרת... שמעת פעם על אלוהים שאחרי למלא דברים? רגע, אבל כשאני אומרת אלוהים, אני מתכוונת לחוקים גם. לא, למחוקק. למחוקק. כי לא יכול להיות חוקים בלי מחוקק. לא, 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 יש. יש חוק המחזוריות. תלמדי, תלמדי משהו. תלמדי משהו. תלמדי משהו. את מנסה לשכנע את עצמך שיש מחוקק, נכון? כדי לשכנע את עצמך שיש אלוהים. כי לא יכול להיות שיש חוקים בלי מחוקק. יכול להיות שאין חוקים ואין מחוקק. אבל שתביני משהו, יכול להיות שאין סדר. תלמדי משהו, תלמדי משהו, אלוהים, לא צריך שתוכיחי שהוא קיים. אני רוצה להיות רגועה, אני חושב כאן לא רגועה. רגע, בחצי משפט, רוצה לסיים לה. אלוהים, לא צריך שתוכיחי שהוא קיים. גם אם אין מחוקק, אז האין מחוקק הוא אלוהים. נכון. אז את לא צריכה ל... כי לא יכול להיות שיש חוקים בלי מחוקק. גם אם אין מחוקק, אז אין מחוקק הוא אלוהים. אז האקריות היא אלוהים. הראשון לא אכפת לי אם הוא חכם, אם הוא טיפש, אם הוא עם סדר, אם הוא בלי סדר, זה לא משנה. כמה קראים זה סוג של סדר? זה סדר שאתה לא מבין אותו, אבל לא צריך להיכנס את זה בכלל. מבחינתך, השולחן הזה עשוי ממשהו, הכיסא עשוי ממשהו, בסוף הכל עשוי מדבר אחד, זה אלוהים. לא תסתמכי לי מחוקק, לא מחוקק, חוקים, לא צריך את זה. הדבר, ההוויה הראשונה היא אלוהים, זהו, לא צריך לסבך. יש זמן ומקום, בסוף, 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 הכל זה זמן ומקום. הזמן והמקום, והם עצמם עשויים ממשהו. מאלוהים, זהו. כן. רק רציתי לדעת, הסקרנות הרגה את החתול. לא בטוח שתקבלי תשובה. לא, אני שואלת איזה מזל. התשובה היא שגם כן. איזה מזל אתה? מזל תפוח. זה לא פייר, זה לא. החיים לא פיירים, מה לעשות? אם אני גם אלוהים, גם לי מותר לשאול אותך, לא? אם את אלוהים, אז את אמורה לדעת התשובה בלי לשאול. אני אומרת, אם היית אלוהים, היית יודעת את התשובה. אם את אלוהים, גם היית שואלת את זה. לא. אין לזה משמעות. בעיניך. אני אוכיח לך כמה משמעות יש. בעינייך? לא. בעינייך. רבים, רבים, רבים. אין ספור. אין לזה משמעות שיש לרבים חושבים שיש משמעות. אני, למשל, אני מזלת לי. אני לא מתביישת לי. איזה מזלת לי? אין לי מזל. בואי נעבור נקסט, פליז, איך שומרים. זה לא פייר. הקרב, בלי, תגיד. החיים לא פיירים. אני מוכן להגיד לך איזה מזל היא. את רוצה שאני אגיד לך איזה מזל היא? כן. מזל דגים. כן? עכשיו תעשי את הפירושים עליה. זה? כן. הנה, התחלנו לראה. מה זה משנה? זה הכל שטויות. זה לא שטויות. רגע, רגע, שנייה, כן. זה הכרה. זה רמות הכרה. אז מי, שאת חושבת שאת הגוף שלך. יש כיתה א', יש כיתה ב', יש כיתה ג', יש בגרות, יש אוניברסיטה, אחר כך, מה לעשות? אם היית חושבת שאת אלוהים, הדבר האחרון שאכפת לך זה מתי נולדתי. אני קורא לזה הרמות מודעות, אני קורא לזה הרמות הכרה. אני קורא לזה אחזות. הבנות, אפשר לקרוא לזה, הבנות, כל אחד באמת בדרגת הבנתו. נכון. רגע, אבל תסבירי לה, את אמרת שהבנת משהו, תסבירי לה מה הבנת. אני הבנתי את מה שאתה מנסה לשכנע אותי. לא לשכנע, להראות לך שזה ככה. תסביר אותי. אתה מנסה להסביר לי שאם אני ארצה, אני יכולה להיות כל יכול. לא. אם אתה יכול, אז מה? לא. אני מנסה לשכנע אותך שאת כרגע יכולה לעשות הכל. את כרגע עושה את הכל, את כבר עושה את הכל כרגע. כרגע, כרגע, אתה הכל. אני רוצה להיות עכשיו, ברגע זה אני מודיע לך, בשוויץ. את ברגע הזה? אני מאוד עכשיו. את איך אמרת קוראים לך, הדס? הדס, אז הייתי בשוויץ, אמרתי אצלי די, בבקשה, אני רוצה להישאר שם. אמרתי לעצמי את זה, הדס, את רוצה להישאר שם? היא לא מאמינה מה שאני מסביר לה. שמה? אני מסביר לך עוד פעם, את אלוהים. שאני ואלוהים אחד? את לא מקשיבה, עוד פעם, לא, לא. את יודעת למה הדס נמצאת פה ורוצה להיות בשוויץ? כי עכשיו את
רוצה שהדס תהיה פה והיא תרצה לב בשוויץ. עוד פעם. יש עוד הדס? יש עוד את. לא עוד הדס, הדס יש אחד מספיק. בסדר? מספיק תסכול רוצה בשוויץ, אני צריך עוד. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. הדס רוצה להיות בשוויץ, נכון? נכון. הוא רוצה משהו אחר, היא רוצה משהו אחר, הוא רוצה משהו אחר, נכון? אתה מי אחראי לכל הרצונות של כולם? את. לא הדס. הדס מה היא אחראית? הדס היא כלום, מה היא בכלל? את אחראית להכל. את זה אלוהים שהשתגע. מכירה את הסיפור על הבן מלך שחשב שהוא תרנגול הודו? כן, בטח. זה בדיוק. עכשיו אני אלמד אותך משהו. כשרבי נחמן אומר הבן מלך השתגע, הוא מתכוון לומר המלך השתגע. אבל הוא לא יכול לומר המלך השתגע, אז הוא אומר הבן מלך השתגע. מה? כי מצד הפיצול נוצר שיגעון, מצד הבן יש שיגעון. את אלוהים שהשתגע וחושב שהוא הדס, והוא סגור על זה שעכשיו הוא מדבר עם אלוהים שיעזבי אותו לשוויץ. אז אתה... לא, זה היה את עכשיו. רגע, אתה עצרת עולם אוטופי? מה? אוטופי, אוטופיה? סוג של אוטופיה. אני יוצר לך שלמות, לא יודע, אוטופיה לא אוטופיה. אוטופיה זה דבר חזון, נגיד. כל הקומוניסטים, היה להם חזון של שלמות, שכולם שווים. אז זאת אומרת, יצרתי. אני מראה לך שהכל מושלם, מה את רוצה? אז אם ככה, אני בשבילי, עדיין בשבילי. אני כאן, אני אישה... את לא חווה את זה, זה ברור שאת לא חווה את מה שאני אומר. אני רציתי, ואני רוצה עדיין, לשאול איזה... מה זה? זה הכל? מה למה זה חווה? אני מוכן לענות לך. אוקיי. אם תסביר לי למה את רוצה לדעת. שאלה מצוינת. בואי נקדם את זה, רגע, תעצרי, בואי כבר נתקדם, כבר את יודעת, הרי אני יודע מראש מה הרע. את תתני לי סיבה כלשהי, נכון? לא, לא אתן לך סיבה. שאלה. את רוצה לדעת איזה מזל אני, נכון? זה עניין של רצון. שנייה. זה עניין ש... את מעוניינת לדעת, נו, לא משנה, רוצה, מעוניינת, מחושקת... אני מקבלת הוכחה על הלימודים שלי, זה הכל. שנייה. את כרגע יש לך רצון ממני, תוזה שאני אגיד לך משהו, נכון? הרצון הזה הוא תוצאה של סיבה. יש בתוכך משהו, סיבה, שיוצר את התוצאה שאת רוצה, שהוא הרצון, את רוצה שהוא בעצם הסיבה שאני אגיד לך, נכון? אני עושה את זה בפשטות. לא בפשטות, בואי ננתח את זה. לא, אין פשטות, אנחנו רוצים להבין, לא, תצמדי לדברים כפי מה שהם. אוקיי, אז כפי שהם... הרצון שלך לדעת איזה מזל אני, הוא תוצאה של סיבה אחרת. יש משהו שקרה לך בחיים, היא לא רוצה לדעת איזה מזל אני. מה ההבדל? שנייה. תקשיבי. הקיר לא רוצה לדעת איזה מזל אני. הוא השפוי היחיד. אני לא רוצה. טוב, תקשיבי. יש להגיד את הממן הסטולוגיה, היית מאוד. לא, אבל אני לדחת... רגע, הנה, תשים לב. רגע, תשים לב. יש סיבות שגורמות לכך שעכשיו תרצי רצון לדעת איזה מזל אני, נכון? אם אני יכולה להמשיך להיות פה, זה כשאתה עונה על השאלה. רגע, חכי רגע. עד כרגע יש לך רצון להבין איזה, לדעת איזה מזל אני, ויש לזה סיבה למה את רוצה את זה. אז מה הסיבה שאת רוצה לדעת איזה מזל? מה הסיבה? הסיבה היא כמה שאתה יותר כאילו מגיע... מוכן לגלות לי בלי לחץ, בלי פיחה ושלום. ככה אני עודה לך, זה אחד. את לא, רגע, את לא ענית לשאלה שלי אבל. מה? למה את רוצה לדעת איזה מזל אם אז ייתן לך? אז אוקיי. כן. כי למשל, אני אגיד לך... ואתם מבינים את התהליך, נכון? כן. אז מזל בלי... כן, אני יודע מראש שהיא לא יודעת, אני רוצה ואז מראש שאני לא אענה לה, זה ברור. אתה לא תאמין? אני אענה בתנאי שתסביר למה את רוצה. אני אומר לך, אתן לך דוגמה. כן. מה זה ייתן לך? מזל לי, למשל, כתוב עליו, איזה יהוד ברא וכל הגדולים, אברהם לינקולן, איזה מדבר אליך. סיפור. סיפורי, כאילו, אנשים מרשימים, בוא נגיד. מדהים. כתוב שהם 70% משוגעים ו-30% גאונים. אז אני אומר, המורכבות הזאת היא מתאימה לאנשים. את לא עונה אבל השאלה. אז אני עניתי לך. למה את רוצה, מה זה ייתן לך? אני מזל לתאומים, שאתה לך משהו? אני לא תאומים, אבל מה זה נתן לך? מה זה נתן לך המידע הזה? לא, אני רוצה... לא, אני לא רוצה לתעתי הבא. אני לא רוצה לתעתי הבא. שנייה, איזה... מה זה ייתן לך? עוד לא הבנתי, מה זה ייתן לך? מה זה ייתן לי? כן. נגיד, שכן... שני דברים. כן. אחד,
אני לא מאבדת את הקשר עם, עם מורים מוכנים שלי, קדמונים מאוד. לא הבנתי, תגדירי, את כרגע רוצה שנגיד לך איזה מזל אני כדי לא לאבד את הקשר? אני אמרתי לך איזה מזל. את רוצה, יש לי שאלה, אני רוצה לשאול שאלה. אני רוצה לשאול שאלה. אני רוצה לשאול שאלה. את רוצה לגלות שאת אלוהים? לא. אני רוצה רק לגלות דבר אחד. אחדות. את רוצה לגלות אחדות? אז אני אגלה לך אחדות. חכי. אז הנה אנחנו עושים את זה. אז הנה אנחנו עושים את זה, תקשיבי. לא, אתה מבינת לי. אז אני כבר לא באחדות. זה מה יש. אתה מתנגד. לא חייב על זה. לא, אני אמרתי אני אענה לך בתנאי. אמרתי בתנאי שתסבירי לי למה את רוצה. אתה מספק במה שאני אומר, כמה אני יכולה להמציא לך דברים? אבל עוד לא הבנתי, למה את רוצה לדעת איזה מזל? אז אני רוצה לדעת איזה מזל אתה. כי? כי אני למדתי אסטרולוגיה אצל המורה הטובה ביותר, נסעתי על ארצות הברית. ואז? וכבר נדח לתגוש אותה. ואני עד עכשיו, יותר מ-30 שנה, היא הוכיחה שכל מתחזית. שכל מזל ומזל שהיא דיברה עליו, הוא קיבל... אבל למה זה מעניין אותך? מה את רוצה? אני רוצה... לבדוק אם היא צודקת או לא? לא, לבדוק עם ה... להראות שהיא צודקת. עם הידע, עם הידע... אם הוא צודק או לא? בדיוק. יפה, אוקיי. אז רגע, בוא, אז רגע, שנייה. אז יש לך מידע... יש לי מידע. שנייה, רגע, שנייה, שנייה, בואי נגדיר. יש לך מידע... לא, אני רוצה להגיד שלמות שאתה כבר מראש שדעת שהוא... רגע, רגע, עזבי, מה אכפת לי עכשיו? לא, מה אכפת לי? שנייה. לא נשאתי רק על ידי המזל. יש לך בראש מידע שאת רוצה לבדוק האם הוא נכון במקרה הספציפי שלי. כן. יפה, זה הסיבה. כן. יפה, אז עכשיו אני שואל, למה את רוצה לבדוק אם המידע הזה נכון או לא? כי אף אחד מהחדר לא... בראש ה... את הבנת השאלה שלי? הבנתי את השאלה. למה חשוב לך לבדוק אם המידע נכון או לא? מה אכפת לך? מה אכפת לך אם הוא נכון או לא? אני מעביר לי את השיעורים. אז אני כבר... למה את רוצה לדעת ממה אני כבר אם אתה אמין או לא אמין? ולמה חשוב לך לדעת אם אני אמין או לא אמין? אז סליחה, אז... אני הייתי שואלת את השאלה הרבה יותר... אני בעצם רוצה לש... למה בהתחלה החלטת... אני קראתי לה את המאמר שלך... רגע, אני בעצם מחדד לך את השאלה שלי. אני בעצם מחדד לך את השאלה שלי. השאלה שלי, מה שאני מנסה להוציא ממך או להביא אותך להסתכל, זה למה בכלל יש לי רצונות. תבינה? זה לא רצונות. טוב, אז אני אסביר לה, לבת שלך, בסדר? תקשיבי שנייה. זכור בטבע. יש לה רצון ממני משהו, בסדר? זה לבוש של מהות. כן. יש ישות, שנייה, יש ישות. יש לה רצון. יש ישות. שיש לה רצון. שהרצון הזה מלובש כרגע בצורה של לדעת איזה מזל אליעד. הרצון הזה יכול להיות מלובש בצורה של לאכול, מלובש בצורה של לזוז.